שלום, משה פייגלין. שלום. בוקר טוב. היום אנחנו מדברים על משהו... אני עדיין מקשיב לנאום של גיא ונפעם מהשפע הידע שמבין. היום אנחנו מדברים על פוסט שפרסם הבן שלך. סמל אבי פייגלין, לוחם בחטיבת כפיר. הפוסט עלה בשבוע שעבר לפייסבוק, והוא קורא בגדול לחיילי צה"ל לסרב פקודה. תן לנו את הרקע למה שקרה שם. תראו, האמת המרה והקשה, שאני חושב שכל ישראלי כבר יודע אותה, אבל לא אומר אותה, לא מעז לומר אותה, ומשלים איתה ומדחיק אותה. האמת המרה היא שרוב החיילי צה"ל שנהרגו בשנים האחרונות, נהרגו כתוצאה מהעדפת שלומה של אוכלוסייה עוינת על פני חיי חיילינו ובנינו. מה האירוע שהביא אותו לכתוב את הפוסט הזה? האירוע היה מותו של חייל גבעתי, מול הפרות סדר, ואחר כך המשך כרגיל, כאשר חייל נוסף יכול היה להיהרג, רק נפצע בבטנו מכדור נוסף, משום שמאחורי מפירי הסדר הללו מתמקמים צלפים, וצה"ל ממשיך להתייחס אל המציאות כאל מציאות שבה צריך לברור בין אלו לבין... כאילו אנחנו שוטרים כאן, לא מתנהלת כאן מלחמה, מתנהלת כאן איזושהי הפגנה. ואני מאוד מאוד גאה בבן שלי, הוא הפתיע אותי עם הפוסט הזה. הוא קורא לסרב פקודה למה? אברי, הוא מציל את חיי חבריו והחיילים שהתגייסו. בסדר, אני רק שואל עובדתית, מה הוא קורא לעשות? לשתף פעולה עם נוהלי פתיחה באש שכאלה. מה שהוא אומר, אתה תשלח אותי להפרות סדר בסיטואציה שכזו, תמצא לך מישהו אחר. כשתחליטו לנצח, תקראו לי, זה מה שהוא אומר. אז זה מילים שלי, זה לא מילים שלו, אבל בתמצות. כשתחליטו לנצח, תקראו לי. אל תשלחו אותי למשחקי מוות כדי לאפשר לפוליטיקאים איכשהו להמשיך להתנהל במציאות הנוכחית. תפתרו את העניין, תנו לי הנחיה לנצח, אני רץ ראשון אל תוך האש. לרוץ אל תוך הסמטאות ואל תוך ההפגנות הללו ואל תוך מציאות בלתי אפשרית, כדי לסכן את חיי על מזבח של ערכים עקומים, מעוותים, שהקרן החדשה וגרורותיה השליטו על צה"ל. אני לא מוכן. אני לא מוכן שהחברים שלי ימותו על הדבר הזה. זה מה שהוא אומר, ואני כל כך גאה בו. אני חושב שמשהו... הוא חייל בפועל כרגע? הוא כבר ראה, הוא שירת שירות קרבי נהדר, הוא כבר ראה את הסיום עם כל הטבות של חייל קרבי משוחרר, עם ציונים למופת וכו'. ועכשיו הוא עושה את השירות הכי חשוב לעם ישראל ולמדינת ישראל ולחיילי צה"ל. בפעולה שהוא עושה עכשיו, בכלא שהוא יושב עכשיו, זאת הפעולה האחראית. הוא יושב בכלא, נכון? הוא יושב בכלא, והוא הולך לזה בראש מורם, והוא יסמן קו אדום לצבא עד כאן. אתם לא תשלחו את החיילים למות בשביל אותם ערכים מעוותים שהקרן החדשה לישראל השרישה בתוך צה"ל. כל הזמן הקרן החדשה, לא הקרן החדשה, אנחנו מדברים פה על צה"ל, בסופו של דבר, בואו ננסה לא לקחת כל מיני השפעות. הוא חייל, שנייה, הוא חייל, הוא צריך לענות לאיזושהי מערכת ערכים שצה"ל מנחיל, בסדר? זה מוסכם. אמרת שהוא מורד בזה, הוא הולך לכלא על זה. רצינו כמובן לדבר איתו, דובר צה"ל לא מאשר, מטבע הדברים. אתה תומך בו בעיניים עצומות, אומר... בעיניים עצומות, למרות שאני מדגיש, הוא לא התייעץ איתי, הוא הפתיע אותי. הוא בא אליי בדחילו וברחימו 24 שעות אחרי שפרסם את הפוסט, הוא יצא שבת, לפני שזה... נראה לך תקין שחייל צה"ל קורא לסרב פקודה? ביקש ממני לשתף. נראה לי תקין. המהלך תקין? וישנם מצבים קיצוניים שבהם אזרח אחראי וחייל אחראי חייב לסרב. גם החוק אומר את זה. בעצם זאת אלו פקודות בלתי חוקיות בעליל. מה זה העדפת האויב על פני חיי חיילינו? זה נראה לך סביר, אברי? זה נראה לך הגיוני? זה כבר לא עניין של ויכוח פוליטי. כן, אתה יכול לראות את זה כהעדפת האויב, ואתה יכול גם לראות את זה כשמירת הסכסוך על אש בת שליטה באיזשהו אופן, ולא ליבוי הלהבות לגובה שיגבה בין היתר גם מחירים הרבה יותר כבדים. אבל בינתיים, אברי, תשים לב. אנחנו מדברים עכשיו על הנושא של סירובים למיניהם. עכשיו אני כן עובר לנושא הפוליטי. לפני 13 שנה, החליט מי שהחליט להחריב את גוש קטיף ולגרש משם את תושביו. והייתה קריאה רמה לבוא ולומר, זאת פקודה בלתי חוקית בעליל, אל תגרשו אנשים מהבתים שלהם. ואז נאמר לנו, לתושבי מדינת ישראל, שחייבים לבצע את הפקודה לשם ביצוע הפקודה. זאת אומרת, הציות הוא לוז העניין. כבר אין איזה היגיון מאחורי הגירוש הזה, אלא ציות לשם ציות. זה פשיזם. זה פשוט פשיזם, אוקיי?
מה התוצאה? מה קרה כתוצאה מכך? האם בנינו את צה"ל, שמרנו על המדינה, שלא יתמוטט לנו הגג על הראש, של החברה, שלא תהיה אנרכיה? התוצאה היא שהדרום כולו בוער, שתל אביב תחת אש טילים, ושצה"ל לא מסוגל להתמודד עם עפיפון. כלומר, מה שאני אומר לך הוא שיש מצב קיצוני, לא בכל מצב, יש מצב קיצוני שבו אזרח אחראי שמוכן להקריב את עצמו ולסרב, הוא בונה את צה"ל, והוא שומר על המדינה ולא להפך. הוא ישלם מחיר, זה בטוח? אתה גם תשלם מחיר או אתה מחוץ לסיפור? אני אגיד לך, אני אף פעם לא עושה, הוא באמת ביקש ממני בדחילו ורחימו לשתף מתוך מחשבה שאולי אני מסכן את עצמי פוליטית, כי אני איש פוליטי. ואני אף פעם לא עושה... מה שלא מסתגר שלך אגב? איך היא בסקרים? מדהים, מדהים. אני אומר לך, לא סוקרים אותנו, אז אין סקרים. אבל... לא סוקרים אתכם, זה נשמע כמו... לא מכניסים אותנו לסקרים, פשוט. אולי אתם פשוט לא מספיק חזקים כדי... אני לא יודע, סיפר ברדוגו בגלי צה"ל, שהוא ראה שני סקרים פנימיים של שתי מפלגות, אני מכיר את המפלגות הגדולות שהוא מדבר עליהן, שבהם אנחנו באחת קיבלנו 6 ובשנייה קיבלנו 8. בקיצור, אנחנו בהחלט במקום מצוין. אבל לשאלה שלך, את החשבון הזה של מה זה עושה לי פוליטית, אני מעולם לא עושה. מעולם לא עשיתי ומעולם לא יעשה, וזאת גם הבשורה שלי. פוליטיקה שנועדה לך בשורה התחתונה, אברי, אני כל כך חושש לבן שלי כאבא, וכל כך גאה בו זמנית. קשה לפשר בין הרגשות האלה, אני מניח. תודה רבה. תודה לכם. משה פייגלין, זהות.